עוד פעם, אני צריכה לצלם את זה לוידאו. מרגול, שופטת כוכב נולד לשעבר, שימו לב, זה נראה ככה, ג'עג'עתם אותי. בואו נעשו ביחד, 3, 4, ג'עג'עתם אותי. ותנועה אחרונה, סקווידוויד, סקווידוויד. אוקיי, בואו נראה אם תצליחו לעשות את כל הריקוד מההתחלה עד הסוף, כדי שיראו אתכם, תצטרכו לתת עוד אחורה, עוד אחורה, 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 אחורה. מי שמאחוריי, לשם, תודה. תודה, לשם. כולם אחורה, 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 אחורה. אני רוצה לראות את כולם. כן, 3, 4, אני רוצה לראות את כולם מולי עושים את זה. מוכנים? 3, 2, 1, ואני מנקה, להוליד רוח פה, זעקת הפטרוזיליה. I'm so excited! אני מטורפת עלייך, כן עגנית, מעלה מעלה. ג'עג'עתם אותי.